אז בואו נצלול יחד למציאות המורכבת של לוחמת הטילים המודרנית, ונפרק אותה לגורמים. אחת השאלות הגדולות שעולות כל הזמן היא האם מה שאנחנו רואים עכשיו זה רק סוג של הקדמה, אולי חימום לקראת משהו הרבה יותר גדול ועוצמתי. אבל מסתבר שלפחות לפי מומחים מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, התשובה היא לא בדיוק. הרעיון הזה של איזה נשק על סודי שמחכה אי שם הוא כנראה מיתוס. המציאות המורכבת והמאתגרת כבר כאן. טוב, אז בואו נפרק את זה. אוקיי, אז כדי להבין את התמונה המלאה, צריך קודם כל להכיר את ארגז הכלים של הצד התוקף. וזה חשוב כי ממש לא כל הטילים נוצרו שווים. בלב העניין עומד הבדל טכנולוגי אחד, אבל הוא קריטי, וזה סוג הדלק. ההבדל הזה משפיע על כל האסטרטגיה, מההכנות ועד לשיגור עצמו. וכאן אנחנו רואים בדיוק את לב הדילמה האסטרטגית. תראו, מצד אחד יש לנו טילים עם דלק נוזלי, כמו החורה המשר. היתרון, הם יכולים לשאת ראש קרב עצום, ממש כבד. אבל החיסרון, וואו, הלוגיסטיקה שלהם זה סיפור. צריך שעות של הכנות ותדלוק בשטח, וכל הזמן הזה הם חשופים ופגיעים. ועכשיו תראו את הצד השני, טילים עם דלק מוצק. הסג'ל, החייבר שכן, אולי הם מקריבים קצת ממשקל המתן, אבל הם מקבלים בתמורה יתרון פשוט מכריע. נעידות ומהירות תגובה. אפשר לשגר אותם תוך דקות. זה הופך את איתור המשגרים למשימה כמעט בלתי אפשרית. אבל רגע, הסיפור לא נגמר בפיצוץ אחד גדול. לפעמים הנשק הכי אפקטיבי הוא זה שיוצר כאוס. וזו בדיוק הטקטיקה מאחורי פצצות מצרר. זה לא רק עניין של נזק פיזי, המטרה היא פסיכולוגית. לקחת טיל אחד ולגרום לו להרגיש כמו מטח של עשרות טילים, להציף אזור מסוים וליצור בלבול מוחלט. טוב, אז אחרי שראינו את ארסנל ההתקפה, השאלה המתבקשת היא, איך בכלל מתגוננים מול דבר כזה? בואו נעבור לצד של המגן ונראה איך הוא בנוי. אוקיי, אז מערך ההגנה בנוי שכבות, וזה קריטי להבין שזה לא רק אוסף של מערכות ישראליות. זו תפיסה מבצעית שלמה, משותפת, אמריקאית-ישראלית. יש לנו את כיפת ברזל לאיומים הכי קרובים, את קל הדוד לטווחים הבינוניים, ואז את מערכות החץ 2 ו-3, שמטפלות בטילים בליסטים אפילו מחוץ לאטמוספירה. ולכל זה מצטרפות מערכות אמריקאיות כמו התד. כל המערכות האלה מדברות אחת עם השנייה, והמטרה היא ליצור רשת הגנה אחת אחודה, שיודעת להתמודד עם מגוון איומים, בגבהים שונים ובטווחים שונים, הכל בו זמנית. אז יש לנו מערכת הגנה מדהימה, באמת מהמתקדמות בעולם. אבל, ויש אבל גדול, היא מתמודדת עם אתגרים שלפעמים אין להם שום קשר לאויב. וכאן נכנס לתמונה גורם ששום טכנולוגיה מתקדמת ככל שתהיה, לא חסינה מפניו. הטבע. מזג אוויר קשה הוא אויב של ממש. תחשבו על זה. עננים כבדים וגשם יכולים פשוט לבלוע או לפזר את גלי המחכם, מה שהופך את הנעילה על מטרה להרבה יותר קשה. ערפל, הוא יכול לסנבר את החיישנים האופטיים שמשלימים את המחכם. זה לא שהמערכת קורסת, חלילה, אבל היעילות שלה, הדיוק שלה, עלולים להיפגע, וזה בדיוק חלון ההזדמנויות שהצד התוקף מחפש. טוב, אז הקרבות המעניינים ביותר במלחמה הזאת לא תמיד מתרחשים בשמיים. הם מתרחשים על הקרקע, ובתוך זרמי מידע בלתי נראים. וזה מוביל אותנו ישירות למושג מפתח, שאנליסטים אוהבים לקרוא לו כלכלת המלחמה. וכאן בדיוק הנקודה שמומחים כמו יהושע קליסקי שהזכרנו קודם מדגישים שוב ושוב. הקרב האמיתי הוא לא על ספירת מלאי הטילים, אלא על כלכלת המלחמה. בואו נחשוב על זה רגע. מה זה משנה אם יש 10,000 טילים במחסן, אם יש רק 100 משגרים פנויים, או אם הדרכים להוביל את הטילים למשגרים חסומות. כל משגר שמושמד, כל כביש שנפגע, בעצם מנטרל מאות טילים. אז מה צוואר הבקבוק האמיתי? זמינות המשגרים, לא מלאי הטילים. אוקיי, אז עולה שאלה הגיונית. אם ההגנה כל כך מוצלחת, למה לא פשוט לפרסם את מספרי היעילות המדויקים? זה יכול להרים את המורל, לא. התשובה היא פשוטה ואכזרית. כל מספר יעילות רשמי הוא בעצם שיעור פרטי בחינם לאויב. זה כמו לתת לו דוח מפורט על הביצועים של הנשק שלו. פרסום נתונים מדויקים חושף בדיוק איפה הם הצליחו, איפה ההגנה חלשה יותר, ואיזו טקטיקה עבדה להם. כשאנחנו שומרים על עמימות, אנחנו מכריחים אותם לנחש. אנחנו מונים מהם ללמוד מהטעויות שלהם על חשבוננו, ובסופו של דבר, זה הופך את המתקפה הבאה שלהם לפחות יעילה. טוב, אז עם כל האתגרים האלה, מהטילים המתמרנים ועד למזג האוויר, לא מפתיע שהרבה עיניים נשואות אל עבר העתיד, אלא פתרון שנשמע קצת כמו מדע בדיוני, לייזרים. וזה לא מדע בדיוני. מערכת קרן ברזל היא דבר אמיתי,
היא כבר נכנסת לשירות, וההבטחה שלה היא ליירט איומים במהירות האור. אבל, וזה אבל חשוב, זה לא שרביט קסמים. חשוב להבין מה הלייזר כן ומה הוא לא. הוא תלוי במזג אוויר, הוא צריך להתמקד על המטרה לכמה שניות כדי להשמיד אותה, והעוצמה שלו יורדת עם המרחק. אז איפה הוא הכי יעיל? נגד איומים קטנים ואיטיים יותר, כמו כטב"מים, פצמרים ורקטות קלות. כלומר, זו שכבה חדשה וחשובה מאוד במערך ההגנה, אבל היא לא תחליף לכל מה שקיים. אז מה המסקנה מכל זה? במלחמה מהסוג הזה אין פתרונות קסם. אין כפתור אחד שלוחצים עליו והכל נגמר. הניצחון לא מגיע מטכנולוגיה אחת, מבריקה ככל שתהיה, אלא ממשהו הרבה יותר עמוק ובסיסי. חוסן. חוסן אסטרטגי, חוסן תעשייתי וגם חוסן פסיכולוגי.